שאני אוכל להפיק מהוויכוח טוב. מוויכוח טוב, מה שיוצא שכל אחד מראה את הצד שלו, דבר אחד. דבר שני, נכנסו פה גם אמוציות. אז אולי אני לא כדאי להתווכח. מה שאתה רואה? לא, כדאי להתווכח. כדאי, אוקיי. עכשיו, על מה? עכשיו, אוקיי. השאלה גם על מה בסיס הוויכוח. אז אני ארשה עליך. הוויכוח הוא שנינו בדעות של 180 מעלות. מה הדרך הטובה ביותר? להימנע מוויכוח. דווקא פה להימנע. אם יש ויכוח ואנחנו כל כך קיצוניים, לא יצא לנו שום דבר מהוויכוח. אנחנו צריכים ללכת לדרכים של הסכמות. אז במקרה ספציפי של מקרה שיש בו ויכוח של שתי עמדות מנוגדות לחלוטין, עדיף לך להימנע מהוויכוח. תאזין. תאזין. אתה נותן לצד השני. ברגע שהוא הוציא את מה שהוא רוצה להגיד, יש לך את השלב שלך, הפינג פונג בא אליך, ואתה אומר, תגיד, נכון שאנחנו מסכימים שהיום יום יפה? שמי את הנושא. לא! הלכתי על שיטת ההסכמות. אני מתחיל לעלות מדרגה מדרגה. נכון ששנינו רוצים את אותה מטרה שהארגון שלנו יהיה מקום ראשון בכל העמותות? כן. נכון שאני אין לי נגדך שום דבר ולך אין לך נגדי שום דבר מהאיגיות האישית? נכון. תראי כמה הסכמות אני מתחיל. ברגע שאני מתחיל לארבע, אז חמש הסכמות הגעתי, הלך הוויכוח ההוא ונכנס דיון. נכון. לפה נכנס המושג. קבל את דעתו של הצד השני. הימנע מלומר לאדם כי הוא טועה, לא שאני אעשה פה קמופלאז' ואני אעשה פה אותו מונטאז'. אני פשוט, אם אני רוצה להגיע למטרה של לקרב אותו להשקפתי, לא יצא לי כלום שאני אגיד, אתה טועה, אתה טועה, אתה טועה, אני יודע יותר טוב, אתה טועה, אתה טועה. לא. אני מסכים. זה מעורר בצד השני לפעמים, כן. אני לא רוצה, אני רוצה עכשיו לקרב אותו, יש לי מטרת על לקרב אותו להשקפה שלי. זה לא אומר שהשקפת שלי כרגע טוב ונכונה. אם טעית, תודה לכך. זה מכת מוות לכל דבר שלילי, כשאני אומר, סליחה. זה אחד הדברים הכי קשים לרוב האנשים, להודות טעיתי. נכון. זה ה-ה. נכון, אבל אחרי שיושבים איתי שעה ושומעים כמה פעמים, אני מבקש סליחה שהרמתי את הכל, סליחה שלא שמעתי אותך בבירור. סליחה שלא התפרסתי לדבריך, אני בן אדם. וברגע שאני בן אדם, אני חייב לטעות. ואם אני טועה ואני מודה בטעותי, זה נראה לי טריוויאלי. זה נותן לצד השני את האפשרות גם הוא להגיד שהוא טעה. ופה הבדיחה הידועה. שניים עושים התנגשות, אחד יוצא החוצה ואומר, אני אשם, השני. לא, אני אשם. לא, אני אשם, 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 בסוף אחד אומר, טוב, אתה אשם. מה? אתה אומר עליי שאני אשם? זה הבדיחה הידועה. עוררת בין שיחה לדיאלוג ולא למונולוג. אחד הדברים שאני פגשתי בעצמי עם עצמי, שאני מקבל את הדברים. שמים לב. אז אתה לא מדבר, אתה. בוא תמשיך את ההרצאה. למשל, אני מסוגל עכשיו לתת לגיא לשבת פה במקומי, בלי שיתכונן, הוא ימשיך את ההרצאה בדיוק כמו שאני רוצה. כי גיא ואני נשמות גבריות שבדרך כלל לא קוראים, נשארים זהות בראייה שלנו לכם. גיא נמרוד, מי שלא שמע. גיא נמרוד הוא השותף שלי בסדנה המלאה של העצמת האינטליגנציה הרגשית שהיא מורכבת מיומיים. גיא נמרוד הוא החבר שלי, גיא נמרוד הולך להיות שותף ואני הולך להיות שותף שלו במיזם אחר. סליחה שפרצתי. הנה, אוהב לדבר. תפסיק, תהיה ממוקד דודו. תהיה בפוקוס. כן, תשמע, זה בהרבה מקרים, יש הרבה אנשים שהם מאוד דומיננטיים בנושאים שונים. יש אנשים שמאוד אוהבים לדבר, וגם אוהבים שמאזינים להם. אוקיי, יש כל מיני סוגי אנשים, זה בסדר אמור, רק שום בעיה. זה שום בעיה. מה שאני בא ואומר, רק איזון. רק לא לעשות יותר מדי. רק לאפשר לצד השני. ישבתי בפגישה עם שני אנשים, שהם חברים של בן הזוג שלי, שהם לא ראו אותי מעולם. 4 שעות היינו איתם בירושלים. מתוך 4 שעות, בערך 3 שעות אני נורא. אבל, שימו לב, זה נורא מעניין. אחרי שעה אמרתי, תשמעו, יש לי את הבעיה שאני מדבר כל הזמן, אני מבקש עכשיו להפסיק לדבר, ו-
ואתם תדברו. אמרו לי לא, אולי יש לך את הבעיה, אבל במקרה שלנו אנחנו שותים בצמא את הסיפורים שלך, הם מאוד מעניינים, אתה מאוד מסקרן, אתה מאוד צבעוני, אתה מאוד... אנחנו רוצים שאתה משך לדבר. אז אני אומר, אתם נותנים לי אישור, זאת אומרת, אתם מבקשים את זה? את רואה? אמרתי לה, היא לא הבינה את זה כך. היא אומרת לי, לא, הם מתוך נימוס אומרים לך את זה. עכשיו, אני עוד פעם חוזר אליהם. האם אתם אומרים את זה מתוך נימוס? עכשיו, אם באמת אמרת מתוך נימוס, הרי לא תוכל להכחיש. אתה תמשיך להגיד מתוך נימוס. אז בקיצור, אני היום בסימן שאלה גדול. מתי אני נמצא במקום שבאמת רוצים לשמוע אותי, ומתי עליי להפסיק? אז אני קיבלתי החלטה. לא אדבר יותר זמן מהצד השני. כשהצד השני יגיד לי, אני רוצה לשמוע אותך, אני אגיד לו, אוקיי, קח זמן, תדבר, ואז אני בא וממשיך. זה בלתי אפשרי. אבל אני לא יודע איך לעשות את זה, אחרת אני עדיין. בוא אני אתן לך את השני, שאני אתפרץ לדברים. קודם דיברנו על הנושא של זמנים, הגדרות זמן, זמן ערבי, זמן אירופאי, אז סיפרתי קצת על רעד. עכשיו, לי ברעד היה כל מיני עניינים, והיה לי פעם אחת שישבתי שם בדיוואן. דיוואן זה מקום שיושבים להגות, יושבים לקשקש, שיחות גברים, רכילות של גברים וכו' וכו'. ישבתי עם המארח שלי, ואנחנו יושבים במין פוזיציה לא הכי נוחה. ואני נותן לו את הכבוד לדבר. הבן אדם שותק במשך חצי שעה. אחרי חצי שעה זורק לי מילה, כול עדוניה בחר. עכשיו, אי אפשר להגיד אוטומטית. צריך להבין למה מדובר. שתקתי. אחרי 10 דקות בערך אמרתי, וואלמה. המשכנו לשתוק. אז יש גם דיאלוגים כאלה. כן, אבל זה דיאלוג, אגב, זה ממש... לגמרי. עכשיו, כל מה שדיברתי עכשיו, מתומצת במשפט של דייל חמינג'י, שאומר, תן לצד השני ליטול את החלק הארי בשיחה, ואף להרגיש שהרעיון בא ממנו. ואז אז נרגעתי. אמרתי, כנראה שהחברים האלה, הם למדו את משנתו של דייל קרנג'י, והם פשוט עשו מה שהוא אמר. אבל אני לא למדתי. דרך אגב, מיכל עשתה קורס של דייל קרנג'י לפני איזה 20 שנה. כן, הוא אחד מהטייל. זה משהו מאוד מדהים. הוא מדהים, ויש גם סרט. אני לא יודע את זה כמה היום. אז היה, אתה בסדר, אני בסדר, אנחנו בסדר. הוא מדהים. זה דבר, כל מי שמתעסק בשיווק ופרסום, חייב את זה, זה מהפת העסקי. כל מי שיש לו בעיה שהוא מופנם ואין לו הרבה חברים והוא חייב את זה, יש מספיק דברים. ואני אומר היום, כל מי שמתעניין באינטליגנציה רגשית להעלות אותה, להעצים אותה, כדאי לו גם לקרוא את הספר. והוא מסיים, נסה בהעמדה ובכנות להבין את הדברים בנקודת השקפו של הזולת. אז פה אני אספר לכם פאוזה. בעוונותיי, הייתי 35 שנה מבקר פנימי, מבקר פיננסי טיפולי, מבקר מערכות מידע ממוחשבות. ביקורת פנימית היום זה מקצוע שנתמך על ידי חוק הביקורת הפנימית 1992, בין המדינות הבודדות בעולם שקבעו את זה בחוק, ויש הנחיות המקצועיות לחוק, למבקרים הפנימיים, ואני לא אחיד. במקצוע הזה ידוע שהדבר הכי חשוב אצל מבקר, שהוא יהיה אנתרופולוג. מה זה אנתרופולוג? בן אדם שמגיע לסביבה לא מוכרת, לאו דווקא פרופסור מרקס שעשה את זה בזמנו אצל הבדואים, אלא יש כאלה שהולכים לג'ונגלים, באמזונס, ויש כאלה שסתם הלכו מתל אביב לפריז, ומבחינתם זו סביבה לא מוכרת. ואנתרופולוג חייב להיות אובייקטיבי, הוא צריך להיות צלם. והצלם הזה, אין ברירה, הצילום הוא עובדה, אבל לא מספיק. כדי להבין את הצילום, כדי להבין את מה שהוא צילם, האנתרופולוג צריך לקחת את הנשמה שלו, לשים בצד, ולהיכנס לנשמתו של המבוקר. אני חושב שאחד הדברים הייחודיים, ופה אני שחצן חבל על הזמן, שהפכו אותי למבקר מהשורה הראשונה,
כי לא רק שעשיתי את כל הרבדים, שזה מולטי סיסטם, וכל הטכניקות, וכל התחומים, וגם במערכות מידע מאושרות, שזה, יש לזה גם מקצוע בנפרד, התמחות נפרדת, אלא יחסי האנוש, שרתמתי את הכישורים שלי בנושא, ועשיתי ביקורת, הם בחצי מעלות התקצוב של הביקורת, כי הייתי גומר ביקורת יותר מהר, מאחר והגעתי לממצאים במהירות, והן מההיבט של המבוקרים, שלהבדיל ממושג התיאורטי שביקורת צריכה להיות ביקורת בונה, ביקורת נתפסת אצל כל הציבור כמשהו נגטיבי, כי היא מזכירה את הביקורת של ההורים לילד הקטן. מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, ללכת ולמחוק את החוויות של הילדות של אדם, ולכן תמיד תמיד, בפעם הראשונה, ההפסק הראשון שבן אדם ידבר על ביקורת, הוא יחשוב על הפטע שלו. כי אף אחד לא רוצה שיגידו לו שהוא לא בסדר, ואף אחד לא רוצה שיגידו לו מה לעשות. אני, בשעתו, מאחר והגעתי מתחום של מדעי החבר'ה, סוציולוגיה, אנתרופולוגיה, חטיבה פסיכולוגית, ללא הערי של הבנקאות, למחלקת הביקורת הפנימית של בנק דיסקונט, ששם זה המוצא שלי, והיכולת לגעת בכל נושא אחר אחר כך בתחום הביקורת, שם הייתי צריך להתמודד מול רואי חשבון, חבר'ה עם תוארים במנהל עסקים ובכלכלה, שזה מאוד טבעי שיהיו במחלקה הזאת. אבל יחסי אנוש לא נלמדים בשום קורס של ביקורת פנימית, למרות שיש הנחיה מקצועית שמדברת על הצורך בכך. ודבר נוסף הוא שבאף מקום בעולם, לא במכללה, לא באוניברסיטה ולא בלימודי תעודה כלשהם, אין מלמדים כיצד לשווק את הביקורת. שיווק הביקורת, אמרו, זה אנטיטז על המקצוע. אנחנו צלמים, אנחנו מסיקים מסקנות ואנחנו נותנים המלצות. מה הקשר לשיווק? אז שיווק, מבחינתי, זה חלק בלתי נפרד של פעילויות חיינו בכל תחום. אתם משווקים את עצמכם כאשר אתם רוצים להראות לכולם שאתם נהדרים וחמודים ואתם מחפשים מהזוג. ואתם משווקים את עצמכם כאשר אתם הולכים לחפש מקום עבודה ויש רעיון עבודה. ואתם משווקים את עצמכם כאשר אתם הולכים למכור משהו ללקוח, ואתם משווקים את עצמכם כאשר אתם מגישים דוח ביקורת למבוקר ותק הולך לדירקטוריון, ואתם צריכים לשכנע את כולם שהדוח הזה בנוי לעילה ולעילה ומבוסס על מקצועיות. כל הזמן אנחנו עסוקים בשיווק, אבל אף אחד לא ידע לשווק ביקורת. אז כשסיימתי לעבוד כשכיר מלפני כ-8 שנים, מתנת הפרידה שלי למקצוע הביקורת הייתה הרצאה שיווק הביקורת הפנימית. באתי למנכ״ל לשכת המקרים הפנימיים, ושם אמרתי לו, אני רוצה לתת מתנה הרצאה. אז אמר לי, לפי החוק הבלתי כתוב והנוהג הקיים, בכנסים של לשכת המבקרים אין הרצאה של מבקר פנימי. יש מבקר פנימי שמנהל פאנל, אבל אין הרצאה. יש מבקר פנימי שמנחה פאנל, אין הרצאה. אמרתי, הנה אני, קודם תהיה עורך דין במשרד מבקר המדינה, הוא אומר לי, אחר כך תהיה חבר כנסת, אחר כך תהיה שר, אחר כך תהיה מבקר המדינה, את אלה אנחנו מזמינים, פרופסור שטרית.